תקריא. שאנחנו אוהבים אותך, שתהנה מהחיים. ויש לך הרבה מאוד דברים מחוץ לשטות הזאת, מהסוסים, מהשרירים, מהנכדים, מהכפכפים, וזהו, אנחנו כבר מתגעגעים. ועכשיו... אז באמת כתבנו משהו כדי להראות לך כמה אתה חסר לנו וכמה אנחנו מתגעגעים, כי השארת פה חותם. מוני היקר, שפותח כל בוקר עם המשפט האגדי, מה דברים טובים. ואם אין לנו תשובה מוכנה, אנחנו מרגישים שאנחנו מאכזבים אותך אישית, אבל איכשהו תמיד אתה מוצא עבורנו את הדברים הטובים בעצמך. במהלך הזמן הפכת לא רק לעמית לעבודה, אלא לחבר אמיתי של כולנו. כזה שמסוגל לפתח קשרים עם כל אחד. מנכ"ל אמדוקס, השומר בשער, אפילו הצלחת להתחבר עם אולי ואולון. אני לא בטוח שהוא הצליח. וגם אנשים שלא התכוונו לדבר איתך, מצאו את עצמם בשיחה של 20 דקות על פוליטיקה, פטנטים, סוסים או IoT. וכמובן המסורת היומית שלך, לפני כל ארוחת צהריים, אתה יוצא למסע שכנוע נועז לגרום לנו לאכול בחדר האוכל החלבי. אנחנו מסרבים באופן קבוע ואתה למחרת מנסה שוב. אם הייתה תחרות הכי נחוש, היית לוקח מקום ראשון בלי מאמץ. והלקוחות הם כבר מזמן לא רק לקוחות. הפכת את רובם לחבריך הקרובים, כי אין כמוך ביצירת יחסים בין אישיים, מה שמאפשר להם להרגיש קצת יותר מדי בנוח לעשות עלינו אסקלציות, כי הם בטוחים שאתה בצד שלהם. וכולנו כמובן מכירים את סימה, את הילדים ואת הנכדים המתוקים שאתה לא מפסיק לדבר עליהם, ובצדק, כי כל פעם שאתה מספר עליהם, כולם מבינים כמה אתה סבא אוהב, גאה ומעורב, כזה שנהנה מכל רגע איתם ושומר כל סיפור וכל תמונה. כשאתה לא מדבר עם כולם, אתה רוכב על אופנועים, על סוסים, תמיד בתנועה, תמיד בדרך, תמיד עם חיוך וחום אנושי. מוני, שתמשיך להצליח, לצחוק, לרכב, למצוא עוד ועוד דברים טובים, כי אתה אחד מהם. תודה רבה, איזה יופי. איזה יופי.